דני העדי בעצם האופציה להסתכל על החלטה בדיעבד, החלטה בדיעבד שעשינו לפני הרבה מאוד שנים של האם להגיע לפה או לא להגיע לפה. אנחנו טוענים בדיבייט הזה שכמובן לא היה צריך להגיע לפה, וזה מכמה סיבות. קודם כל אני אוכיח לכם את הדיבייט הזה, אני צריך להוכיח, יש לנו שני תלמידי הוכחה בדיבייט הזה, ואני עוד שנייה, נטע לנו שהוכחה ראשונה היא ששליטה פיזית במקום איננה הכרחית בהכרח, ואני גם אמשיך, ודבר שני, שיש פה פילוג בעם היהודי. ולמה זה? תראו, קודם כל, הבעיה היסודית היא, מבחינתנו, שכמובן יש פה צרות. מדינת ישראל כמדינה לחיות בקעם היהודי, מדינה בעייתית. למה זה? כי מעט מסביבנו איומים וכל כאלה ואחרים, איראן, סוריה, אנחנו מסביבנו, מבחינה גיאוגרפית, זה טעות להגיע לפה, ועל זה אני לא חושב שיהיה פה. למה כן הגענו לפה? התשובה לכך היה מקום קדוש לעם היהודי, אנשים באמת חשבו שבאמת נגיע לפה, זה השליפה בקריאה. אנחנו עכשיו, שימו לב שאנחנו בעצם... לא חושי, שנייה, נצטר, כמה זה עבר? דקה, תודה. אנחנו עכשיו, בעצם יש לנו את היכולת בפעם הראשונה לסכם את יבד האם ההחלטה הזאת הייתה נכונה. אנחנו אומרים שהיא לא הייתה נכונה, שכן בניגוד למה שחשבו יש פה פילוג בעם שנוצר, ואני אסביר את המשך למה הכמיהה לבקום שלה בעצם יוצאת לתת סוג של מטרה משותפת, ולכן החזרה דווקא בעצם זה שהגענו לפה יוצר פילוג בעם, בעת שבעצם הכמיהה היא סוג של בעצם היא גם יוצרת חלק מהיהדות, ולכן גם בזה, ולכן זה מה שאנחנו צריכים להוכיח. א' כל, שהיה שאין חיכויות לשמור על היהדות בשביל בעצם לשמור על הכל, וב' שבעצם זה פותר את הפילוג בעם היהודי וייצור יותר צביון יהודי. בואו נתחיל. קודם כל, למה שליטה יחיד במקום איננה הכרחית? תראו, אנחנו באים ואומרים שכמו שיש היום מתכונת אחרת של עלייה לרגל במדינה אחרת, אנחנו טוענים שגם הדבר הזה היה יכול להתקיים. למה זה יכול להתקיים פה? כי אם באמת אנחנו לא היינו פה, יש סבירות מאוד גבוהה, אי אפשר להתכחש לזה, שמי שהיה שולט במקום הזה היו הערבים. כי אנחנו אומרים שברגע שאנחנו מוציאים מהקונפליקט את בעצם השליטה הגיאוגרפית במקום, ההנחה המאוד פשוטה והלוגית הברורה היא שאין בעצם מאבק בין היהודים לבין הערבים על המקום הגיאוגרפי הזה. אם אין בעצם, אני אקח לסוף את הנקודה. אם בעצם אנחנו היום בעצם יכולים ליצור מצב שבו ערבים שולטים במקום, אנחנו שואלים את עצמנו מה בעצם ימנע מהם, למה שהם ימנעו מאיתנו להגיע? אנחנו עוד נהפוך הוא, הם לא ימנעו מאיתנו להגיע. למה? כי כמו היום מקה וכל הדברים, מקה שהיא דוגמה באמת של מדינה מוסלמית, אבל אנחנו רואים שיהיה פה אינטרס, גם אינטרס תיירותי וגם אינטרס מוסלמית, שברגע שהם שולטים על המקום והם קובעים, יהיה להם אינטרס ולא יהיה להם אכפת שאנחנו נגיע ונתפלל בקודש, כי אנחנו לא מפריעים להם והם אלה ששולטים במקום. אבל תראו, אנחנו באים ואומרים שיש בעיה בשליטה, רגע מביא אותי אחר כך, מה הבעיה בשליטה? אפשר לראות את זה היום עם הייחודיות של המקום. ברגע שאנחנו בעצם היום שולטים במקום, יש סוג של זילות לזה. היום קל מאוד להגיע לכותל. יש שם איזשהו משהו מאוד פשוט. היום אף אחד לצערנו שמגיע לכותל לא רואה בסוג של יראת כבוד. לצערנו רובנו היום לא רואים בבית המקדש סוג של הדבר הכי נחשף ומדהים שהגענו לה. אנחנו טוענים, כשאני אציין את הנקודה, אם לא הבנת, אני מתנצל. ואנחנו בעצם באים וטוענים שברגע שאנחנו ניצור איזשהו ייחוד למקום, בעצם איזושהי יכולת כן ורצון להגיע למקום שהוא נחשף, שפעם בשנה עולים לשם, אנחנו ניצור גם ייחוד של המקום הזה, ובעצם לא איזו זילות שנוצרה, שברגע שיש לנו מקום שכל כך קל להגיע לה, ושאנחנו שולטים בו והכל כך פשוט, אז יש גם זילות, ואנחנו אומרים שברגע שניצור את זה, אנחנו כמובן נגדיל את החשיבות ואת האינטרס בעצם לעלות למקום, וזה מוביל אותי בעצם למצב שאנחנו לא נצטרך אפילו, כן. האם הממשלה מתנגדת למדינה יהודית בכלל, שכן רוצה מקום? לא, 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 אוקיי, זה אולי, אם זה לא היה ברור, אנחנו מתחרטים על המדינה בארץ ישראל. כן, אנחנו כמובן רוצים כאילו מפלט לעם היהודי. אנחנו טוענים שאנחנו לא צריכים את המפלט היהודי הזה בארץ ישראל. למה אנחנו לא צריכים אותו בישראל? עד כל הוכחתי לך שאין שליטה גיאוגרפית, אין צורך בשליטה גיאוגרפית, אבל אני פוחו מזה, וזה בעצם הייתה הופעה השני שלי. אני רוצה להוכיח שבהחלטה בדיעבד זה היה טעות. למה זה היה טעות? קודם כל, אין בעיה, לא, לא תודה. אין בעצם בעיה להיות יהודי בגולה. למה אין לי בעיה להיות יהודי? למה? אנחנו עדיין יכולים לקיים את כל המצוות בגולה, חוץ מאת המצווה שבעצם שליטה בארץ ישראל. למה מבחינתנו בדיעבד ההחלטה, בניגוד כמו למצוות אחרות שאנחנו רואים שלא מחוברת למצוות, ואז אנחנו אומרים, אוקיי, אז בואו נתאים אותה. אנחנו טוענים שבהחלטה בדיעבד ההחלטה הזאת הייתה צריכה להיות מותרת, כי אלוהים צריכים את השליטה במקום. ובית הנזק המאוד גדול בזה בסוף גדול. למה? כי יש פה, היום יש פילוג בעם. אנחנו רואים את זה, יש חרדים, יש חילונים, יש נוצר איזשהו פילוג מאוד גדול בעם. אנחנו באים ואומרים, אם היינו בעצם יוצאים מצב שבו בעצם אנחנו לא שולטים במדינה, ויש איזו כמיהה ובעצם למקום הזה, שהוא אולי כמיהה אפילו לא אפשרית, אבל אנחנו רוצים כמיהה, אנחנו רוצים פה איזושהי מטרה משותפת של העם, שגם אם הוא לא נמצא בארצל, עדיין יש כמיהה משותפת להיות שם, ולכן אנחנו יוצרים משהו היום, אנחנו רואים את הבעיה כל כך גדולה של הפילוג, אנחנו בעצם, לא בגדה, אנחנו בעצם יוצרים איזשהו מצב שבו אנחנו יוצרים חיבור תחת מטרה משותפת שהיא לא זה. אבל אני הולך יותר רחוק, לא רק של הפנייה לזה, אנחנו טוענים שגם יש, אנחנו נשפר ובעצם נחזק את
הצביון היהודי, שלצערנו כן עבד חלק מהמדינה, ואנחנו כממשלה מוכנים לקבל את זה שהיום לצערנו רוב המדינה היא מדינה חילונית, והרבה מאוד אנשים איבדו את הדת, התרחקו מהדת, ואנחנו מבחינתנו כן רוצים לקרב את זה, שכן זה כמובן ייצור גם את הקירוב בעם, ייצור את הקירוב בכל הפלגים השונים. כשאנחנו באים ואומרים שברגע שהכמיהה הזאת היא חלק מהיהדות, למה זה? בוא נבין את זה. היום כשאנשים היו בגולה, הם בעצם קרבו, בעצם אמרו אנחנו נתפלל לשלום איזשהו אינטרסטה להתחזק כוחות, לחזק קצת, לשמור על היהדות בשביל הכמיהה שאולי יום אחד נגיע לשם. ברגע שאנחנו באים ואומרים, אוקיי, אנחנו בעצם הגענו כבר היום לשם, אז אלף כל המטרה המשותפת של להגיע התבטלה כמובן, אבל יותר מזה הכמיהה היהודית שבעצם לקיים מצוות יהודיות בשביל להגיע לארץ הנכספת, גם זה שולל מכל הזדות, כי הגענו לארץ הנכספת. אז אם כל היהודים בגולה, הרי מה קרה? כל היהודים בגולה באו ואמרו, אנחנו מתפללים עשרות שנים בשביל להגיע לארץ קודש. אוקיי, הגענו, תודה רבה, ליהדות, בוא נמשיך הלאה. לא! אנחנו באים ואומרים לא לזה, בגלל שאנחנו בעצם ניצור מצב שבעצם דרך הפנייה הזאת, בעצם ליהדות אנחנו ניצור גם צביון יהודי יותר טוב של אותו עם שיהיה, כן, במדינה כלשהי באוגנדה, כמו שבעצם שלדון רצה. שימו לב מה בעצם הוכחנו לתוך הזה. אמרנו פה שאין פה ויכוח על האם בעצם הם צריכים להיות במדינת ישראל, כאילו האם מדינת ישראל יש בה הצהרות או אין הצהרות. זה כמובן שיש לזה הסכמה. שאלה אם אנחנו מוכנים לקבל את זה שבדיעבד המקום הקדוש ליהודים איננו הכרחי שהוא יהיה בחזקת היהודים. אז אלף כול אמרתי לכם שהעלייה היא לא עלייה לרגל, היא דבר אפשרי וכמובן יתקיים בעתיד. דבר שני שאמרתי לכם שיש זילות בייחוד המקום, אבל יותר מזה באנו ואמרנו שאל מול הפילוג היום בעם שאנחנו כל כך רואים, אנחנו מחויבים בעצם להגיד שההחלטה הזאת הייתה שגויה, שכן א' זה יחזק בעצם את הקיום של השיתוף של כולם, שכן יהיה לכולם מטרה משותפת ומאחלת בניגוד למה שקורה היום, אבל יותר מזה אנחנו גם ניצור צביון יהודי יותר חזק, שכן אם היום כל הצביון היהודי בגולה היה בשביל להגיע לארץ ישראל, ברגע שאני עכשיו מכניס את זה חזרה למשוואה ובעצם שם כמיהה שאולי לא אפשרית, אבל עדיין היא קיימת באמונה, יותר אנשים יהיו חזקים בזה, יותר אנשים יחזיקו בזה, ולכן אנחנו קוראים לכם לקבל את ההצעה ולהתלש, שזה בעצם טעות הייתה לבוא למדינת ישראל.